אני רוצה להגיד משהו. יש דבר שאני קורא לו, עברי יודע למה אני הולך. אוי לא, אל תתחיל עם המשובטים. אבל זה משובט. זה מתקפת המשובטים לחלוטין. זה שיבוט. היא שיבטה את מה שהיא ראתה ביוטיוב, והציגה את זה לפנינו. פורטיס, אף כמה משובטים, הם לא מבינים שהם משובטים. אני מתרגז מזה, עברי, זה עולה לי על העצבים הדברים האלה. למה לכל ארוחות את לא רוצה להיות את, בוחבוט? למה את צריכה להיות מישהי שכבר קיימת מיליון, עומדים בשורה משוכפלים, בתוך קפסולות, חוזרים על עצמם ללא ערב. במקום לשיר טוב, עושה לנו כל מיני תנועות חסרות היגיון ולופשת בגדים שלא יעשו אותך זמרת יותר טובה. בגלל הדבר הזה ראיתי את התנועות האלה כבר מיליון פעם. פורטיס, בוא נפרוש בסיס. לא, זה משובט, זה משובט, זה משובט, זה משובט. מישהו ראה מישהו עושה משהו, והוא עושה את מה שהוא ראה שמישהו עושה. יפה. רק רסינה הגילה רק שורה אליכם בכלל. זה שאתם אוהבות אותה, זה משובט. את מבינה למה אמרו לך לא? זה משובט. מה זה? Don't go crazy, פעם מגיע מישהו ואומר לי רציתי לשיר את השיר שלי, למה לא עשית את השיר שלה? זה מתקפת המשובטים שלוש. כל פעם מגיע מתמודד ושאלה להמשיך את המכינים, ואז הוא שר שיר משובט. בואי אני אלכר אותך רגע, שנייה, אתה תגידו אותי גם אתם. איינגול שי, אקס פקטור ישראל. אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו ממש כאן למטה.